חיכיתי לרגע הזה להגיע לדלי, ללחות עם המטוס, אמרתי רק שהמטות ייפתחו, להריח, לשום את הודו. पानी पिलाया नहीं, बात अमृत पिलाने से क्या फायदा। יש לך פה בהודו את הזריקה מהקצה לקצה כמעט בכל יום. אתה נוסע בנופים מדהימים אתה יודע מה, טיילתי באירופה, בהרבה מקומות אין לך את הדברים האלה. מצד שני, כשאתה פתאום נפגש עם האוכלוסייה, זה מחזיר אותך לג'יפה אחרת, לקיצוניות אחרת. पहली पहली बार मिलाता है यही, सीने में फिर आग लगाता है, धीरे धीरे प्यार सिखाता है यही, हंसाता है यही, यही रुलाता है। दिल तो पागल है, दिल दीवाना है, दिल तो पागल है, दिल दीवाना है। सारी सारी रात जगाता है यही, अखियों से नींद चुराता है, सच्चे झूठे ख्वाब दिखाता है यही, हंसाता है यही, यही रुलाता है। दिल तो पागल है, दिल दीवाना है, दिल तो पागल है, दिल दीवाना है। והתאומות שהם לא סלחניים בכלל. זאת אומרת, טעות אחת ואין לך תקנה לה. מה, אתם לא יודעים, אלי הראה לנו היום את הצילומים של התנועה? אתם לא יודעים כמה מפחיד זה נראה. אתם לא יודעים כמה זה נראה ממש מפחיד. לראות את זה, אתה רואה משהו צר, אתה רואה בן אדם לא נכנס פה, ופתאום אתה רואה שהמצלמה נכנסת עם האופנוע ופתאום רואים את התהום. הייתה לי תחושה לגבי הטיול הזה, שזה יהיה הטיול, זאת אומרת, אני כל אחד אמרתי, הטיול הזה, מי שלא בא, זה טיול של פעם בחיים. לבוא בטיול מאורגן, שהראו לי דלי, את בומביי, את קלקולטה וכל הזה, זה מעל השטח, זאת אומרת, טיול מעל הזה. אבל להיכנס למקומות שאיפה שהיינו, ולראות את מה שאנחנו ראינו, זה ההודו האמיתית בשבילי. ਜਦੋਂ ਚੜਿਆ ਵੀਰਾ ਓੜੀ ਵੇ, ਜਦੋਂ ਚੜਿਆ ਵੀਰਾ ਓੜੀ ਵੇ, ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਪਰਾਵਾਂ ਦੀ ਜੋੜੀ ਵੇ, ਲਟਕੇ ਦੇ ਵਾਲ ਸੁਨੇ ਦੇ, ਸੋਹਣਿਆ ਵੀਰਾ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਓੜੀ הערים לפי דעתי זה משהו אחר, זה עולה מעל ומעבר לכל הציפיות שלי.
נוסעת בדרכים ואני לא מאמינה שאני רוכבת לא בשטח הזה ולא בנוף הזה. זה משהו שהוא מדהים מבחינתי. रख ले पल्ले विच मुखड़ा लुका के रख ले नीमिया तो कुछ चीर पा के रख ले पल्ले विच मुखड़ा लुका के रख ले एवें करी ना किसे दे नाल प्यार मुंडिया तो बच के रही नी तू हुणे हुणे होई मुटियार मुंडिया तो बच के रही नी तू हुणे हुणे होई मुटियार मुंडिया तो बच के रही बहार मुंडिया तो बच के रही नी तू हुणे हुणे होई मुटियार मुंडिया तो बच के रही नी तू हुणे हुणे होई मुटियार मुंडिया तो बच के रही מי שיכול לעשות את זה, ללכת לבד, להיכנס ברחובות, בסמטאות הכי חשובות ולהסתכל לאנשים בעיניים, להסתכל לתוך החצרות. אתם לא תאמינו, מה שיקרא לא לרדוף ולא לחפש, ההפתעות יבואו לבד. הדמויות והאנשים יצאו לכם מתוך החצרות ואתם תראו בעלי מקצוע שכבר נעלמו מהעולם.